וואי, זה תנאב. וואי. מה את מרגישה? הקלה. כל מה שאני מדברת עליו, אני כאילו יוצא לי עוד. את מרגישה שהיא יצאה טוב? כן, כן. חוץ מזה שזייחתי קצת, כן. אז רצה מספר 2 את שמחה איתה, נכון? כן. מאושרת? כן. מרגישה שטוב לך על הבמה? כן. איזה כיף. אני חושבת ששכחתי כמה דברים. אבל זה רק כדי להכניס אותם, הרצאה מספר 3. כן. לא, דווקא לא. לא. לא אמרתי שלקח לי 7 שנים, לא נורא. לא. לא שכח שום דבר. כל מה שהיה צריך להאמר נאמר. לימור ברנע, תודה. תודה.